ושוב אנו נאספים כמדי שנה, זו פעם חמישית, בימי המוזיקה הבינלאומיים לזכרו של דניאל פרל, במופע בו אנו מצטרפים לקונצרטים רבים הנערכים בכל רחבי העולם בימים אלו, סביב יום הולדתו של דניאל. אני יהודי, היו מילותיו האחרונות של דניאל פרל, שנחטף ונרצח באכזריות על ידי כנופיה של טרוריסטים מוסלמים בפקיסטן. אבי יהודי, אמי יהודיה ואני יהודי. מילים שהרטיטו ליבו של כל אדם ובוודאי של כל יהודי. אשתו של דניאל, מריאן פרל, כתבה, דניאל הוצא להורג בידיים כבולות, אך עם לב בלתי מנוצח. עד הרגע האחרון הוא לא ויתר על זהותו. כל שנה בראש השנה אומרים יהודים ונתנה תוקף קדושת היום שהוא נורא ואיום. והימים הנוראים האלה חוזרים ונשנים לנגד עינינו. רון ארד זה 20 שנה לא חזר עד היום. גלעד שליט, אהוד גולדווסר ואלדד רגב עדיין בשבי. יש לפעמים, ואדם אחד בודד עומד בפני רגע כזה, ודניאל העמיד מופת. ממקום זה אנו עומדים יחד עם אנשים רבים בעולם, ביראה, בתקווה ובתפילה. אני מזמינה את רונית, ודודתו של דניאל. אנחנו מארחים הערב שלושה בני דודים של דניאל שחיים בארץ. לקרוא דברים שכתב בשם המשפחה, אביו של דניאל, פרופסור יהודה פרל. ערב טוב, אני רונית, כמו שבינה אמרה, אני בת דודתו של דני, ובשם דודיי רות ויהודה פרל, אני מבקשת לקרוא את המסר הבא. אורחים נכבדים, חברים, מוזיקאים, תומכים ומארגנים. מאוד רוצים היינו להיות איתכם בארץ זה, אך נבצר מאיתנו להצטרף לקונצרט המרגש שהקדשתם לבנינו דניאל, לאידיאלים שלו ולתרומתו למען עולם טוב יותר. לפני 10 ימים, דני אמור היה לחגוג את יום הולדתו 43. וכמו בכל שנה, יום הולדתו נחגג על ידי אלפי אוהבי מוזיקה מכל העולם, המתחברים יחדיו כהתרסה כלפי השנאה שכיבדה את חייו, וכדי להביע את מחויבותם לשפיות ואנושיות. דני חי חיים שלא ידעו גבולות גיאוגרפיים, עם רוח שלא ידעה דעה קדומה. דרך כתיבה ומוזיקה הוא שידר חברות, הבנה, הומור והנעת חיים בכל מקום אליו נקלע במסעותיו. הוא הכיר בכוחה של המוזיקה לקרב אנשים והשתמש בכוח זה בקביעות עקשנית, לבנות קשרים ולהפיץ הבנה הדדית. במילותיו האחרונות, אבי יהודי, אמי יהודיה, אני יהודי, הוא ייצג את ההתמדה האינסופית של העם היהודי ואת מחויבותו הנחושה לשלום ולתיקון עולם, יחד עם היכולת המדהימה של עם זה לרקום יחד את ההדר של היותנו שונים עם הקדושה של היותנו שווים. אנחנו יודעים כי דני מתבונן בנו הלילה ומקשיב למוזיקה שעומדת לעלות מבמה זו ולהתמזג יחד עם קולות אחרים נפרדים במרחקים כבירים, מתאטה ללונדון ומקראצ'י למלטה, וכמובן מאגן מיכאל. מדמיינים אנחנו בליבנו את דני מחייך לעצמו ואומר, זהו עדיין הכוכב האהוב שלי, תמיד שופע המוזיקה, תמיד שופע התקווה. ואנחנו רוצים לענות לו, דני, המוזיקה היא ניצחונך, ניצחון אומץ הלב שבו אהבת כל אדם ואדם. זהו גם ניצחוננו, מאחר והיא מחזקת אותנו באחדות ובהבנה לעומק, מי אנו ובשביל מה אנו נאבקים בעולם מטורף זה. זכור את מילותינו דני וזכור את המוזיקה הזאת, האנושיות תנצח וההרמוניה תשרור. אלף תודות לבינה כרמי, אשר שנה שנה ברוח נדיבה, חזון היסטורי ומאמצים כבירים, מצליחה לקשר בין מאגן מיכאל ויום המוזיקה העולמי של דניאל פרל. תודה לפנינה, רכזת התרבות, לביקה ופימה, שעזרו רבות ולכל מי שנתן יד להצלחת הערב.
כמו כן, תודתנו העמוקה למוזיקאים לימור עובד, דור בר שלום, מיקי ורשי ואביעד בן יהודה, ולכל חברי מעגן מיכאל, אשר אימצו אותנו כמשפחה וכמפעל. ילדינו ילדיכם ומפעלינו מפעלכם. רות ויהודה פרל, לוס אנג'לס, קליפורניה. אני שמחה להזמין את האומנים, את הזמרת לימור עובד, והנגנים דור בר שלום, מיקי ורשאי ואביעד בן יהודה. ערב נעים.